ראיתי אות אחר בשמיים, גדול ומפלי. שבעה מלאכים נושאים את שבע המכות האחרונות, כי בהן נשלם זעם אלוהים. ראיתי כמו ים זכוכית מעורב באש, ואת המתגברים על החיה ועל צלמה ועל מספר שמה, עומדים על ים הזכוכית, כינורות אלוהים בידם, והם שרים את שירת משה עבד אלוהים ושירת השה לאמור. גדולים ונפלאים מעשיך, אדוני אלוהי צבאות, צדק ואמת דרכיך, מלך הגויים. מי לא יראך אדוני, ולא ייתן כבוד לשמך, כי אתה לבדך קדוש, הן כל הגויים יבואו וישתחוו לפניך. אחרי כן ראיתי כי נפתח היכל משכן העדות בשמיים, ומן ההיכל יצאו שבעת המלאכים נושאי שבע המכות, לבושים בד טהור וצח, וחגורים חגורות זהב על חזותיהם. אחת מארבע החיות נתנה לשבעת המלאכים שבע כערות זהב מלאות זעם האלוהים החי לעולמי עולמים. וההיכל נתמלא אשן מכבוד אלוהים ועוזו, ולא יכול איש להיכנס אל ההיכל עד אשר ייגמרו שבע המכות של שבעת המלאכים.